Pejitan gue kare nas dila verse adila atu verden da uchi chikla questo a senza verse di sendi di tewa in verse adila waves di amena di la chik suchen be chuchi la jeshichi yor wala in a semse adila verse la la in a sendi la su suchen be chula lagi marwa senza sem di ve chugereve skachereve di verse se di tunda karina skim se karina tati ngachi machi shinji tanda ju che nguen chinji ne tanda labi wa mendas ta tanda kharang chuwa ti dilate ne khatu gi ta su su sam no chi se je labi das ta da i mi shis kandar sem di tibyo meba and says of rigs of you jarum singing to the same kung shintawe same thing what in it is you jetru says of rigs of what in it was namzo naguna la chala tungu mi was lo chibana chala tungu do was tinde inza mumba ta we singing it ta you rig tamari gi thola te chok chimbo do was mumba ki you rig tuyagi kaja chigi duwaas. Mumba ta chaywe wei tigi ane yu rituya gi kien duwaas. Tinde yinza shindu chaywe gi wese gi semti, shindu chaywe semti ta yu rituya gi nuka chasang yue denye. Se zang. O tinde chi yinbe chane mumbe dubyo ta mandrebe chi yinza rangshin la mumbe dubyo ta mandrebe yinza kol wese tabari mada, kol wese du chungi shiru kecha maris. Chati ngare tante lubu lu sebe lehins. Rimu chalo, kena ndabar wibi koke. Rimu chalo odaim anachnu yecholim la, imu yesh lo makor shu yechol listamech alav betshuva la sheela zot. U lo odaim ahesber shu iten hu hesber nachon, aval bechol mikre, mahar ve אין לו משהו שהוא יכול להסתמך עליו, שהסביר את זה בצורה שהיא לגמרי ברורה, הוא ידבר על זה על פי, על פי הדרך שהוא חושב. מה השאלה? מה רוצה לו? השאלה הזאת שקראתי עכשיו. אוקיי, סליחה. אז הוא יענה על השאלה הזאת כמו שהוא חושב עליה, אז אני רק אחזור על השאלה בעברית. אנחנו משתמשים במונח כלי לייט או תודעת האור הצלול. השאלה היא, למה קוראים לה תודעת אור צלול? האם מאחר והתודעה היא משהו שהוא לא פיזי, ואור אפשר להגיד שמבחינה מדעית הוא משהו שיש לו פיזיות מסוימת או גלים או מה שזה לא יהיה, למה קוראים לתודעה הזאת תודעת האור הצלול? האם היא קורנת, קורנת אור וכו'? מה הסיבה של השימוש במונח הזה? אז רימפוצ'ה אמר שוב ש הוא לא מכיר הסבר שהוא יכול להסתמך עליו בתור הסבר שלפחות הוא ברור עבורו, אז הוא ידבר על זה מבחינת הדרך שבה הוא חושב על הנושא הזה. והדרך שבה הוא ניגש לנושא הזה הוא תוך כדי מחשבה על דברים זמניים שמסתירים את התודעה, מה שנקרא באנגלית obscurations. ריבת שלא לא יודע אם זה אם ההסבר שלו הוא נכון, אבל בכל מקרה בואו נתחיל עם ההסבר שלו. אז תודעת האור הצלול היא, אפשר לומר שהיא תודעה שהיא לא, אין דברים שמסתירים אותה. באנגלית אני אומר, it doesn't have the veils of obscuration, אין את הרעלה שמסתירה את הרעלה, או וילון שמסתיר צעיף שמסתיר את את התודעה, היא הוויה שיודעת את המושא שלה, היא רק צלילות או צלילות בלבד וידיעה בלבד. ולתודעה הזאת ברמת עדינות גבוהה מאוד מעודנת קוראים תודעת האור הצלול. עכשיו כדי להבין את המונח הזה, אור, למרות שאומר שלפי דעתו אפשר להסתכל על ההבדל בין
אור לחושך. אז אור מונע ידיעה. כאשר אנחנו מסתכלים, סליחה, חושך מונע ידיעה. כאשר אנחנו נמצאים באפלה, ויש דברים מולנו שאנחנו יכולים לדעת אותם, האפלה עוצרת או חוסמת את הידיעה. אם נדליק את האור, אז יהיה לנו את היכולת השלמה לדעת את התופעות, להכיר בתופעות שנמצאות סביבנו. אז אפשר לומר שהאור הוא בעצם מה שמקנה את הידיעה של הדברים סביבנו. אז באותו אופן, אם נחשוב על תודעת האור הצלול, שהיא תודעה ברמת עידון גבוהה, אז לא רק שהיא תודעה שיש לה, לא, זו לא רק תודעה שהיא הוויה של רק סילות ורק ידיעה, אלא יש לה את היכולת לדעת באופן שלם, באופן מושלם, את המושא שלה. ומחר יש לה את היכולת באופן מושלם לדעת את לדעת או להכיר במושא שלה, זה כמו שהיא לא נמצאת באפלה, אלא היא מותנית כאור. ואולי בגלל זה קוראים לה אור הצלול. Okay, שאלה הבאה. If body and mind are indivisible, like milk and water, why should the eye be based only on one of the two aggregates, either body or mind, and cannot be based on both? נחזור לזה בעברית. אם הגוף והתודעה הם בלתי נפרדים, כמו חלב ומים, למה האני מבוסס רק על אחד משני המצרפים, או מצרף הגוף או מצרפי התודעה, למה הוא לא יכול להתבסס על שניהם ביחד? דילה, ג'יין שווה ייפה של דילה, וואצ'ו דאו, ימיצ'ה ווא, דיטן דו, דרסיה שלו, אז צ'יק, שזן, דילה קוראן קוידי כזה, נעשיה די, סופון לה, סופוגי תנדי שיורה, ימנה, מינגי, פומבול תנדו שיורס, שזן דילה, סופ, ימנה, שבר תנגי, תנגי, תנדי צ'יק דאצ'י יורסה. הנה דין ימדו, דין ניגן ימדו, דאג, ג'יטנדו, דא יורבס יומרס. Da kenan gi ngani kete tujul teni kete dor duo gondu chena kenan ta dun se ve nye ve luks chen kete shigi duus ta dun se ni nye ve luks chen kete shiva ti tangyu ve lula ta dun se ni nye ve luks chen nye ayo mares kate nye ve luks chen ve ina mingi pungu tindu nye ya di lugi pungu tindu nye tuku kora mares Peshe sebo dindu shume, peshe Kur'an di chiwa di Kur'an kare chigi resena dila Pumbu dakshira wa, Pumbu dakshira Kur'an di dende deshe dite wa ina Sugi Pumbu dakshi chigire, yame na tsorwa duche duche dan namba sheba dende Dakshi Pumbu nga? Dakshi, chesan Kur'an di yame na dila di kare ina di nyamdo, Pumbu nga dende nyamdo yame Semtan, Sheva, Niganyamdo, Dakshi, Maladi, Gyumtsin Karinas. Oh, this Sheva Tina Lagdua, Suji Pumudita, Sheva Maimache. No. That's Hovan in Simjunre. No. Dujin in Simjunre. No. Dujin in the Mindujere. No. That Susan Yikamaimbe, Dujere. No. The Mindujere. That then, Sheva Napshi. What did Susan Yiga Lagdua? Chesan peche kuran samadon na nga so dakshila de chik nye so mambo yo chogirwa de chik mato lagwa ya marwa la. Dako, di nal minra chik nga du chik duwa, kon labarwa. Zayne, nga ga rere ne yamana nga tsoba ne di niga yo chogirwa la. Da nga ranzo ina, tangyubar langa tadru na cheba ina, pumbo nga tsoba ma tene shabre. Pumbo ngai tene nyigamare, pumbo ngai tso tsa ma tene shabare,
pumongai chosan tene shaba yinza kore ngwene nye gugu meba yinza kabri lugi tingdu yoyobata buchaji keje shena digore kabri sengi tingdu yoyobati nashi keje shena nga geshe yi nga popisa yi lamna digore te demba denyade o ta tene kabri tan dujigi pumbi tingdu chave tingdu chawa keje shena o ti tingdu nga doso yi shingso yi keje shena tena jikden soba tsuyo mara sengi chumdende ko kare resna Tanya orang ke takar lah, tak tak tu ni syarzam ke tuan, kita sama tiga, tu tu gagal mana? Tak, tiga gagal, gagal tu kawan gagal esna. Tahu tuan cakap ni, ni apa luxu cah ni, ane lugi tinggi ni ana, sengi tinggi tu syarzam tu cakar le, cawe tinggi tu syarzam tu cakar le, okey tak tiga. Asa mati le, empat cah ni rasa selapu, shoelat ni, aini. אם אנחנו מסתכלים על בסיס התיוג של האני עצמי, של המצרפים, האם בסיס התיוג של המצרפים הוא הגוף או התודעה? למה אנחנו לא אומרים שבסיס התיוג הוא שניהם, הגוף והתודעה? אני חושב שזה מה ששאלת מנו. אז רבי ג'י אומר שקודם כל כאשר אנחנו מסתכלים על הגוף והתודעה, זה דרך מקוצרת לדבר על חמשת המצרפים שהם בסיס התיוג. אז יש את ה... מצרף הפיזי, שזה הגוף, והתודעה בעצם, יש לנו את התחושות, הבחנה, יש את התודעה הראשית, ויש את הגורמים המורכבים, שהם לא גוף והם לא תודעה ראשית. התחושות הם מה שנקרא mental factors, והתחושות והבחנות הם mental factors, הם גורמי תודעה, ויש גם את ה... מצרף הרביעי שהוא הגורמים המורכבים. בכל מקרה, אלה הם בסיסי התיוג של האני. מבחינת מסורת המדיאמיקה פרסנגיקה, שמדברים על בסיס התיוג של האני, אומרים שהאני מתויג בתלות באוסף של חמשת המצרפים בפרט, רק בתלות בבסיס התיוג חמשת המצרפים. ואם רק בבסיס התיוג שהוא האוסף של חמשת המצרפים. ככה מדברים על זה מבחינת מסורת הפרסנגיקה. מאחר והם מדברים על אוסף של חמשת המצרפים, אז יש לנו את המצרפים שרימבוצ'ה הזכיר עכשיו. עכשיו, מה שמסורת הפרסנגיקה אומרת, שאם נסתכל באוסף הזה של חמשת המצרפים, לא נצליח למצוא משהו שימחיש את האני בתוך בסיס התיוג הזה. המשכתי לשאול את רימפוצ'ה לגבי מה עם לדוגמה התיוג של אני רק בתלות באחד מהמצרפים. אם אי אפשר לתייג את העצמי רק בתלות מצרף הגוף או מצרף התודעה, מצרף הזה, האם אנחנו חייבים את הקבוצה של חמשת המצרפים כדי לתייג את האני? רימבוצ'ה אמר שאפשר, שבסיטואציות מסוימות, במצבים שונים, אנחנו מתייגים את האני בתלות באחד מהמצרפים. לדוגמה, לפעמים אנחנו עושים את זה בתלות במצרף הגוף. לעתים כשאנחנו חושבים על עצמנו בתור, לדוגמה, אני גשע, אני פרופסור וכו', אנחנו מתייגים את האני בתלות במצרף התודעה. לפעמים אנחנו עושים את זה בתלות בפעולה. אני פסל, אני חיית, אני תופר וכולי. אז למרות שאנחנו אומרים שבמסגרת האסכולה של המדיאמיקה פרסנגיקה, שאני מתויג בתלות באוסף המצרפים, חמשת המצרפים בלבד, אוסף של חמשת המצרפים בלבד, עדיין במקרים מאוד ספציפיים אפשר לומר שאני מתויג על סמך אחד מהם, או דבר ספציפי מהם, או בתלות של... בתלות בפעולה מסוימת. כמו שהבודה אמר, אני לא מתווכח עם העולם, I do not argue with the world. אז אני קיים, אבל כאשר אני מחפש אותו בבסיס התיוג, באוסף חמשת המצרפים האלה, אני לא יכול למצוא משהו שממחיש אותו. שזה 26, אתה יכול לראה לראה לשעשר. לעשות. לראה לשעשר.
יש לנו פה עוד שתי שאלות, אבל נשמור אותן ליותר מאוחר, כי הזמן שלנו תם, ונראה שחלקכם רעבים, אז רימוס לא רוצה להשאיר אתכם בטן מקרקרת, בואו נסיים את השיעור עכשיו. עכשיו, רימוס לא יודע אם משהו אמר ענה על השאלות שלנו. אם זה לא ענה על השאלה, אז אולי אפשר להרחיב או להבהיר מה הייתה השאלה בשיעורים הבאים שלנו, ורימוס ינסה שוב לענות על השאלות.